تكفي حريق الكبريم شي يوم حتيما تكفي حق سكوت ما حق سكوت عسي تكحيم تلولاف من أنا عيوته ومن المشال لشنايم شي نتنسوا بالدين لفنا الشفيت بيسعوا نحن نعي مية زكاة مية حياة زي شي أساب شربيت של השופט בידו, זה מה שהוא יוצא זכאי. זה הלולב. זה בידו של הקדוש ברוך הוא אותנו. אני רוצה שתעשו את המצווה הזאת, להראות שניצחתם את השטן. ניצחתם את הסיר הרע. ברוך השם. נצאים לחיים טובים ושלום. זה סימה של חיים. זה אני ארבעת המיני שיתננו הקדוש ברוך הוא תקף הרעים הכפורים. לכן את עצמנו. כל דבר הזה, מה אדם יכול לפתוח בעצמו? מי יכול לפתוח בעצמו? אל תאמי בעצמך את יום מותך. מה אדם יכול להבטיח את עצמו? יכול להשלוט את עצמו שהוא צדיק באמת? רבו צדיק? רבבא נחמני, גדול האמוראים, אמר כגון אני, בינוני אני. אמר לעצמו שהוא בינוני. לא, השלה את עצמו לומר שהוא צדיק. והוא מבין, הרב רבנן, מה שעשה העמיד, הקים כולה של עדו של תורה, חשב את עצמו בינוני. אנחנו בושה לנו אפילו לדבר. כדלים וחלשים דפקנו דלתיך. מה המצוות שעשינו? מה התפילות שעשינו? איפה הכוונה שלנו בתפילה? איפה המצוות שעשינו? עשינו את השמיים, כל המצוות שלנו? כמה אדם צריך לפחד, להירתע מיום הדין? רבי ישראל סלנטר היה הולך בחודש אלול, בפחד ובאימה כזה. מה אחד אמר לו? אחד. מקלי העולם. אמר לו, אדוני הרב, מה הפחד שלך? מה הפחד שלך? זה אריה? זה דוב? שאתה פוחד ממנו כל כך? מה אתה פוחד? אמר לו, גם מי שהיכה את האריה ואת הדוב, אמר, סמר פחדך בשרי, משפטיך יריתי. סמר פחדך בשרי. כמו צמרמורת עומדת בכתובו. פוחד, משפטיך יריתי. ואנחנו מה? ואנחנו מה? עבד ההבד דמה, מה אנחנו? כמה צריכים להתכונן לאותו יום הדין? להוסיף מצוות לכל כוחותינו. כמו שאדם יודע, חסר שאדם נוצר לקראתו גזר דין קשה מאוד. והוא הולך ועושה כל מאמץ לחפש עורך דין הכי טוב, הכי חשוב. לא אכפת לו בכסף. כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. תחלו על כסף, יש לו עורך דין גבוה אחד שיודע להשפיע על השופטים. הוא יימנע מזה, שיקח ממנו כסף, ייתן כל כספו. כך גם כן, צריך אדם להתאמץ. בכל כוחותיו, להביא עורך דין הכי חשוב. מי זה העורך דין הכי טוב? שר התורה. שר התורה זה העורך דין הכי חשוב. שרה של התורה. אדם שעוסק בתורה, יש לו שר למעלה. העושה במצווה אחת, קורא לו פרקליט אחד. עומד למעלה בשמיים, לפני הקדוש ברוך הוא. רחמנה חוס, רחמנה שזיב, רחמנה פירוק. השתבח שמו הקדוש ברוך הוא. רצון יראה ועשה. כשיש לו את העורך דין הגבוה הזה של התורה, שלמד תורה יום ולילה, המיט את עצמו בעולה של התורה, זה פתק יהודים חיים. זה נכון מיד חיים שאנו בכלל נתת לו, שטחים את החיים הטובים שלו. זהו, זה העצה, אין לנו עצה אחרת. שם אין לבלף חסו שלום. יש שופט צדק ואמת, יש למה שמו. אמת מארץ תשמח וצדק משמיים תשקף. פה יכולים לבדף שופטים. ואם זה עורך דין, אחד מבולח, מתוחבל, יכול לפעמים לשכנע את השופטים. על חייו יגידו זכאי. על זכאי יגידו חייו. יכול לשפטו, יכול. אבל שם אין דעשייה. אין חוכמה ואין תבונה ואין עשה נגד השם.